מה קורה אנשים כאן? גיא גיימינג. היום אני אראה לכם סרטון של סקייט 3 וכאן מילקי גיימינג. מה המצב? זה פרו גיימינג. למרות שפרו גיימינג ואילקי גיימינג אנחנו כאילו אני כאילו עם פרו גיימינג בערוץ, כי בכללי אנחנו פרו גיימינג. לרגע גם חשבתי לשנות את זה לבראדר גיימינג, כי זה ערוץ של איך שנינו. אתם רואים בכותרת? אני משחק בסקייט 3 וזה אני הולך להראות לכם איך משחקים בזה. בואו אני אסביר לכם הכל עכשיו. אז נו, איך משחקים? איך משחקים? אני לא ככה נוסעים, ככה קופצים, וככה עושים פעלולים. עכשיו אפשר להתחיל לשחק. אלי, תפסיק עם האוברבורד. אתה ממליץ על המשחק הזה? פרו גיימינג. פרו גיימינג! מה, אתה רציני? תקשיבו, אתם לא רואים אותו, אבל אני אספר לכם. עכשיו הוא עם האוברבורד שלנו, והוא ככה כמו כלב, כאילו הוא רוקב כמו כלב ועם הלשון בחוץ עושה ככה. וכאן אני עם האחים שלי. יום אחרון בשביל חופשת פסח. כן, איזה מבאס. פרו גיימינג. וואט? עצור, תפסיק באוברבורד. אני לא נוחת תרגיל אחד. איך שאתם רואים, אני לא טוב היום. איזה פרקור. ממש פייל היה לך. אפילו נקודה אחת לא קיבלת. תקדיש. תקדיש, ממיר. לא. היום אני אראה לכם איך עושים פליפ, ככה. מי הרוכב הכי טוב בעיר? מילקי גיימינג. אילקי, לא מילקי. אילקי גיימינג. מילקי. אני שונה מילקי. אילקי גיימינג. תמו את הפה. מההתחלה. לא, זה דווקא הייתה אחלה סרטון. טוב, אני אראה לכם היום איך עושים פרקור. ואחרי זה נעבור גם לקלאש רויאל. אם יישאר. תלך דווקא לרמפה. תראה להם מה זה, איזה מגניב זה רמפה. בואו אני אראה לכם רמפה. קוראים לזה פול. לא רמפה, פול. פול זה בריכה. פול זה בריכה, נו באמת. בריכה באנגלית. יש ניסיון, אני בכיתה זו. אכפתי לזה בכיתה. דרך אגב, אם תרשמו אילקי גיימינג, אז יש תרשמו לסרטון אחד. אל תרשמו לי אילקי גיימינג. למה לא? אז במקרה כאילו, תרשמו שיש לי רק סרטון אחד, פשוט אין לי תוכנת צילום, אבל כאילו, באמת, אין לי את המוביזן הזה שעכשיו אתה משתמש איתו. אני משתמש עם מוביזן בסרטון הזה של פרו גיימינג, כאילו אנחנו כאילו מצלמים מה, איך קוראים? לך קוראים גיא גיימינג. אוקיי, היום אני אראה לכם גיא גיימינג, מה אתה לאילקי גיימינג קוראים אילי, לפרו גיימינג קוראים יאלי. ואילי אנחנו כאילו משותפים בערוץ. הם משותפים בערוץ, ולי פרו גיימינג קוראים גיא. לא, אתה גיא גיימינג. גיא גיימינג. קוראים לי גיא. ודרך אגב אנחנו לא אחים. טוב, עכשיו אני הולך לקלאש רויאל. למה? היית קוטע את הסרטון. ואם לא שמתם לב... ואם שמנו לב...
יש לי מדיקל. שכולנו כמעט כולנו חוץ מאילקי גיימינג, לקחנו מפרו גיימינג, לא? כי זה פרו גיימינג. טוב, אני אראה לכם היום איך לקלף. יש הרבה שכותבים, סתם דוגמה. היום, איך שאתם רואים בכותרת יש לי מדיקל. למה אתה לא משדרג את הבית? למה אתה תוקף עוד פעם? ולא שדרג את הבית שלי. וואלה, אתה יכול לשדרג כבר כאילו. למה לא שדרגת אבל זה בזה? עלה לו 2,000, זה עלה לך. לא, זה יעלה לו 1,000. נכון. That's my dick. וואי. Some scummy. הופה, איזה לוג. לוג מהז'ורנל. מהיורנל. בוא נראה מה הוא יעשה. מה הוא לי? לא שמתי לב, אבל הוא בלבל 9 והוא ממש מתאים ללבל 9. ואנחנו לא מתאימים ללבל 9. נו כבר. ייי. נו, רייצ'פל. לבל 10 יש לו את הארצ'רס. בום. Get up the way. איך שאתם רואים, הורדנו לטאו. ייי, הוא לא עשה כלום. פאק. ייי. הוא אפילו לא פגע בבניין, איזה נוב. נו מהסרטים. איך יפים לי זה עוד פעם ענק. ואנחנו נשים פה ספארקי בצד. אוי וגם לא יהיה ספארקי לוג. אבל דבר אחד שהוא לא יודע, שהוא בזבז את הלוג. קרבנגה! איזה נוב. פרו גיימינג! יעשה לנו כוכב! גם אנחנו. עשה לנו כוכב. עכבר בנגה. זהירות. עוד פעם, יש. 2 מכות כבר. מצב אלה התבלבליאן. אוקיי, לא. עוד פעם על קיר. חצים, אתה עושים לחצים. אנחנו רואים, יש 751 על הבניין. אנחנו הולכים לרסס לו את האימא של המשחק הזה. בינתיים, הפרינסס עושה פה עבודה מצוינת. אוי. עכבר בנגה. יש! ניצח חיים! הוא ניצח את זה. כל הכבוד דני. ניצחת. איזה קרב. טוב, נראה לי שזהו. זה סוף הסרטון. לא, אני אראה לכם משחק של המדיקל שלי. בוא נראה. 8 דקות, למה לא הראינו את זה במשחק הקודם, באמת? הנה, איזה משחק קרוב. בואו נראה. הוא שם וויץ'. ובואו נראה בניין. גיא גיימינג הוריד בניין. נראה לי. איך שאתם שומעים, אנחנו בבית שלי. של אילקי גיימינג ופרו גיימינג. וגיא גיימינג. לא, אבל למה לא הגנת? היית עושה וולקיר. יש קרה כמעט שילושה. למה שמת אותה? ואשכרה לבל 6 ובואו נראה מה הוא יעשה עכשיו. השידור ממשיך.
גיא שם מיניון האונד, הוא שם גם אלייט ברבריאן. השני שם בייבי דרגן, הוא שם גם וויץ' וגם הוא שם סקלטון ארמי. גיא הוא גם פרו גיימינג וגם גיא גיימינג. למה לא הגעתי? ואני עדיין לא מאמין שהשקרה יש לו ווואו 2-2 מי ינצח? ברור שהוויץ' לא תוריד 1,000 חיים, אבל עדיין וגיא ניצח בכזה טוב, תודה רבה שאתה 324